נולדתי בבגדד. כן. נולדתי לפי מה שלמדתי מאבי, זכרונו לברכה, בחנוכה של שנת 34. כן. זה, איזה נר? זה דצמבר יוצא כזה. איזה נר? איזה נר בחנוכה? נר ראשון? לא, נר אני לא זוכר, לא יודע. לא חגגת. אמרו חנוכה, זהו. גם לי יש נכד שנולד פה בחנוכה, ואני לא יודע באיזה נר. כן. לא חגגתם ימי הולדת. לא, היה לי תאריך. כן. זהו. ואיך קראו להורים? להורים שלך, איך קראו? להורים שלי, אבא שלי קראו ששון, כן. ואימא? ולאמא קראו חביבה. כן. אימא מאיזה משפחה היא הייתה? איך קראו למשפחה? אמא שלי ממשפחת פתאו, פתאו? כן, פ"ט א' ו'. כן. הם גם נולדו בבגדד? הם נולדו גם בבגדד? אבא ואמא? כן, כן, כן. ההורים שלי גם נולדו בבגדד. איך הם הכירו, אתה יודע? איך הם הכירו? איך הם נפגשו? הם לא הכירו כמו שזה היה שידוך, אז לא היה כמו שפה. כן, זהו, כמו שזה שידוך היו בזמנם. כן. ההורים שלהם? ההורים ועם ההורים, כן, זהו. כן. במה אבא עבד? אבא שלי היה קצב. קצב. הוא גם היה שוחט? הוא גם היה שוחט? מה שוחט? הוא גם היה שוחט? הוא היה קצב, היה מוכר בשר. היה מוכר בשר והוא גם היה שוחט את הפרות? לא, הוא לא שוחט, לא. הייתה לו חנות? כן, הייתה לו חנות מושכרת בטח. מושכרת. היא הייתה של השורה של חנויות בשוק, כן. של איזה ערבי עשיר. אהה, וחנות מושכרת עד שעלינו ארצה. כן. ואתם גרתם בשכונה יהודית? כן, שכונה יהודית והבית של הסבא שלי. איך קראו לשכונה? פטרן. תתרן. תספר לי קצת איך זה היה נראה. איך היה נראה? כמו שכונה כמו שפה בוא נגיד ביפו. כן. וזהו. בית פרטי? כן, זה היה רכוש של סבא שלי. של סבא. מי גר איתכם בבית? דוד שלי הגדול וסבתא שלי. מצד אבא. מצד אבא? מצד האבא, כן, כי זה הרכוש של סבא של אבא שלי. כן, כן. הם גרו איתכם, וכמה אחים הייתם? לי? שעלינו ארצה או שבסך הכל? בסך הכל. בסך הכל אנחנו 8 אחים ואחות. 9. הייתם 9, כן? כן, 9 אחים, ואתה איזה מספר? אני הראשון. הראשון, הבכור. כן, כן. אז הייתם 9 אחים וגרתם כולם באותו חדר? או שהיו- לא. בחוץ לארץ, עד שעלינו ארצה, היינו רק 6. פה נוספו עוד 3. כן. אז גרתם שמה כל ה6 בחדר אחד? כן, בחדר אחד, אבל חדר גדול זה כמו בית אחד פה שלם. כן. ולהורים היה חדר משלהם? כן, כן. אמא עבדה? אמא לא עבדה, מה פתאום? מה פתאום? נשים לא עבדו? נשים לא עבדו? אז בחוץ לארץ לא עבדו, וכשבאנו לפה כבר הייתה עם 6 ילדים. כן, כן. אז אמא לא עבדה, וההורים של אמא, ההורים של אמא. ההורים גרו של קרוב? אמא נפטרו בחוץ לארץ. הם לא עלו. הם לא עלו איתכם. לא. הם גרו לידכם? כן, היה בואי נגיד מרחק ב10 דקות הליכה, בין לבין. כן. הייתם בית דתי? הייתם דתיים? גם להם היה בית משלהם. כן. הייתם דתיים? לא דתיים, מסורתיים, שומרים, וזהו. מה, נניח, מה שמרתם? מה שמרתם? מה שמה? מה שמרתם? מה שמרתם שמרנו? שבת? כן. כן, זה חג, ופסח זה פסח, וכיפור זה כיפור, וזהו. איזה חג הכי אהבת?
אני מצידי, את האמת, אני אהבתי רק את השבת יותר מהחגים עד היום. כן? כן. איך הייתה נראית שבת? בבית, ספר לי. תראי, שבת זה קודש. כן. חגים זה... כן. תספר לי קצת על שבת, נגיד איך הייתם מחממים אוכל? איך הייתם מחממים אוכל בשבת? לא היינו שיהיה חם. מחממים אוכל. האוכל היה מיום שישי, כן, שמים ומדליקים אש מתחת. כן. וזה היה מחזיק עד השבת בצהריים. מה הכנתם לשבת? איזה אוכל אמא הייתה מכינה לשבת? שבת בבוקר זה הסביח, זה דבר ידוע. נכון. ובצהריים זה היה החמים הזה, טבית. מה שנקרא בערבית עיראקית, טבית. כן, זהו. זה מה שהכנתם, ובערב, ערב שבת? ערב שבת זה כבר בישול, זה כבר מוכן. כן, מה הכנתם? מה אכלנו? גם קובות. קובות. טוב מאוד. וביום שישי בצהריים היה בצהריים גם. גם קובות. כן. בדרך כלל אכלנו דברי בשר. בשר. ויום חמישי, יום חמישי היה גם אוכל מיוחד של יום חמישי? לא, יום חמישי אני לא יודע, זה כבר כל פעם משהו אחר. כן. הייתם לא. עושים נגיד קיצ'רי? לשבת זה כבר קודש. כן, כן. בשבת האוכל מיוחד, ובאמצע כן, השבוע כן, כן. כל יום משהו אחר. כן, כן. אתה למדת בבית ספר יהודי? כן, ברור. איך קראו לו? מנשה סאלח. בית ספר מנשה סאלח. כן, מנשה סלח. והיו שם גם בנות? גם בנות למדו שם? לא, היו שם בתי ספר לבנים לחוט, כן. והיה גם מנשה סאלח לבנות. אוקיי. אז אתם למדתם בבית ספר של הבנים? כן. עד איזה כיתה למדת? זהו, עד סוף כיתה ו'. ואחר זה מה שהיה. זה מה שהיה. ומי שרצה אחר כך ללמוד? כשרציתי להמשיך, כבר התחילה פה מלחמת השחרור. וכבר ליהודי לא היה עתיד. כן. והפסקתי, הלכתי לעבוד עם אבא שלי. בקצבייה. נכון. כן. אוקיי. כשהיית ילד היו פרעות ב... אני זוכר במעומעם את הפרהוד. תספר לנו. הייתי אולי לפי מה שזכור לי הייתי בן 6.5. כן. כן, זכור לי שסגרו את הדלתות, אנשים סגרו. כן, מישהו מולנו, בוא נגיד הבית הזה כמו שממול, מישהו הרגו אותו. בתוך הבית? כן, זה אנחנו ידענו. כן. זה מה שזכור לי, יותר לא. אתה זוכר, זה היה בחג? זה היה בחג? מה בחג? זה היה בשבועות? חג שבועות? זה היה בשבועות, הפרהוד הזה של שנת 41. כן, כן. מה הבנתם? מה הסבירו לכם לילדים? אף אחד לא הסביר לנו כלום. פתאום סגרו את הדלתות וכבר היה... אבל אותנו, היה לנו... לאבא שלי היה לו מכרים ערבים. כן. אז באו, לקחו אותנו, שמרו עלינו. הם לקחו אתכם אליהם? כן, כן, ערבים שמרו עלינו, אין מה להגיד. כן. זה, לקחו אותנו. וכל זה לקח 48 שעות, לא יותר. כן. זה כל הסיפור. כן. יומיים, וביומיים האלה הייתם אצל השכנים? היינו, כן, לקחו אותנו שכנים ערבים, וטיפלו בנו יפה, ונגמר, וחזרנו הביתה. כן. היו לכם הרבה חברים ערבים? לא הרבה, אבל אלה היו... גם מפעם לפעם אבא שלי עשה איתם עסקים, וזהו. לך היו חברים ערבים? לך היו חברים ערבים? לי לא היו חברים ערבים, לא. רק חברים מבית ספר. בית ספר היינו יהודים, בית ספר יהודי. איזה שפות דיברתם בבית? באיזה שפה דיברתם בבית? דיברנו ערבית. רק ערבית. כן, ערבית של הרחוב, כן. הרי יש ערבית של הרחוב, כן. ויש ערבית ספרותית, זה משהו אחר. כן. אז דיברתם ערבית של הרחוב, היה איזשהו הבדל
בין הערבית שלך לערבית של המוסלמי? כן, כן. ועוד איך. מה? מה כן, למשל? כן, כן. המבטא הוא בכלל אחר. אחר. נכון. כן. ויש מילים שרק אתם הבנתם ביניכם, היהודים? לא, אפשר להגיד שאנחנו הבנו את הכל אחד את השני. כן. גם הם וגם אנחנו, אבל הם בזמנו לעגו לנו. על המבטא. כן, כן. זהו. היה עוד משהו שראו שאתה יהודי, חוץ מהמבטא? הייתם לבושים? הם ראו מהלבוש ומהזה, ומהסידור של הבן אדם, הם פשוט, זה היה מורגש שזה יהודי. מה היה ההבדל? ההבדל, תראי, בין הערבי שהיה כמו, בואי נגיד, כמו אנשי עזה של היום, כן. ובין יהודי שרוצה להיות ממני, כמו שבאת עכשיו. אמרתי, אני לא יושב, אם אני לא יושב עם חולצה, הם מצלמים אותי. כן. אז זה הבדל. כן. אבל הם, זהו. היהודים היו יותר מסודרים. הוא יותר מגונדר היהודי. כן, כן. ומה עוד? היה עוד הבדל? היה עוד הבדל? בזה, בשביל להכיר, בשביל לדעת מקרוב, אם זה יהודי ואם זה ערבי. אז ככה. ההבדל בטח היה באוכל, בתפילה, באמונה, כן. זה משהו אחר. היית הולך עם אבא לבית כנסת? בית כנסת. את האמת, אנחנו הלכנו לבית כנסת רק בואי נגיד בכיפור, כמו שפה. כן. רק ביום כיפור. כן, אבל מה, שמרנו נגיד ערב פסח, זה 2 לילות, ישבנו עשינו סדר, לא לילה אחד. כן. שם עשו 2 לילות. זה עשינו, ראש השנה 2 לילות. שבועות גם. 2. זה כן, כן. זהו, חגגנו. בשבועות הייתם הולכים לבית כנסת? בשבועות הלכתם לבית כנסת? בשבועות אני לא הלכתי, כי אני גם הייתי ילד. כן. אני עד שעליתי ארצה, כן. הייתי בן 16.5 בדיוק. כן. אז אני לא היה אכפת לי דת לא, דת לא. איך חגגו לך בר מצווה? בר מצווה עשו לך? בר מצווה? כן, הניחו וזהו, שלום. זהו. זהו. והיית מניח? אז לא עשו חגיגה כמו שפה. כן. הנחת כל יום? לא, גם עכשיו לא. לא. הבן שלי דתי היום. כן. אז הוא מניח. יש לי בן דתי היום. כן. הוא גר איתי. כן. ואתה היית מניח כל יום? לא. לא. אז אחרי הבר מצווה, שמת את זה בארון? כן. כן. ואבא גם? אבא, תאמין לי, אני לא זוכר. לא, אני גם לא ראיתי שהוא הניח. כן, כן, אז בשביל זה גם אני לא. כן. ואת חנוכה, אתה זוכר? היו עושים לך איזה מסיבה? חנוכה כן הדליקו. הדליקו. וערב שבת גם, זה לא רק נר פה. זה מה שעם כוס, עם השמן, עם הפתיליה. זה ערב שבת, זה היה חגיגה. חגיגה. להדליק נר שבת. כמה אמא הדליקה? כמה נרות? כמה נרות אמא הדליקה? אני זכור לי שזו הייתה ברזל כזה עגול, כן. ועם זה והפתיליות, אולי 7, 8, לא יודע. זה כל ערב שבת. כן. אמא הייתה מברכת אתכם? כן. איך? כן, מברכים ערב שבת, ברוך אתה אדוני וזהו, מה. אבל את הילדים הייתה מברכת? את הילדים היא הייתה מברכת? כן, כן, מה. מה? היא מברכת ערב שבת וזהו. כן. והיו לה סגולות? היו לה ככה תרופות מיוחדות או... שום דבר לא היה, ברוך השם. היינו ילדים והיינו ילדים טובים, כן, והיינו מסודרים פחות או יותר וזהו. כן, ומצבנו היה סביר. סביר. זאת אומרת, היה בבית מספיק אוכל, כן? מה זה? איך הבית היה מספיק אוכל? לא היה חסר? ברוך השם היה וגם היום יש. ברוך השם. אז רציתי לשאול לגבי החגים. חגים, סוכות, הייתם חוגגים? מה זה? חג סוכות חגגתם? חג סוכות, סוכות. כן. כל החגים חגגנו. עשיתם סוכות, סוכה? פסח, פורים. מה עשיתם בפורים? בפורים זה את המתוקים האלה, כן, כמו שפה. כן.
ואיך קוראים לו? ט"ו בשבט. כן. מה עשיתם בט"ו בשבט? ט"ו בשבט כל הפירות היבשים. כן. בבית. וכן, היה משהו שעשיתם בקהילה? שעשיתם כל השכנים היהודים ביחד? היו חגים כאלה? לא, זה כל משפחה בפני עצמה. כן. יכול להיות שאנשים אחרים לא, זה משהו אחר. כן. אני מדבר על המשפחה שלי. כילד, הרגשת פחד ברחוב? פחדתם? מה פחדנו? ללכת ברחוב בתור יהודים. לא, אני לא פחדתי ללכת כי אני לא הייתי שייך לאיזושהי תנועה. אלה יש שפחדו, בואי נגיד זה התחיל הסיפור משנת 48, שפה התחילה מלחמת השחרור, כן, אז כבר התחילו לחפש שם את היהודים, כן, והיו כל מיני תנועות. כן. אני לא הייתי שייך לאף תנועה. אז בשביל זה אני הלכתי ולא היה לי שום פחד. איזה תנועות היו? היו תנועות ציוניות, שהבריחו נשק, עשו הכל, מה? מי? אתה יודע איך קראו? היו. כן, כן. והרבה הלכו? הרבה הלכו לזה? היו, כמה תנועות היו. כן. וחברים שלך היו הולכים? לא, מה אנחנו לא התערבנו בזה. כן. זהו. וההורים רצו לעלות לישראל? הם דיברו על זה? תראי, ברגע שכולם עלו, אז גם אנחנו עלינו. מי שכן רצה ומי שלא רצה, אז כולם עלו, כבר לא נשאר אף אחד. אבל הם רצו? הם רצו ההורים? כן, עלינו, מה, הם כבר, זהו. כן. מדינת ישראל קמה, מה. והרשו לנו לעלות. אתה זוכר שמדינת ישראל קמה? אתה זוכר בטח את שאני היום זוכר, הזה? כן. מה עשיתם בבית? איך מה זה היה? עשינו? צמחנו בתוך תוכנו. לא בחוץ. כן. איפה שמעתם על זה? איפה שמעתם על זה? מה, יש רדיו ויש עיתונים ויש הכל, מה זה? זה לא היה עולם? זה אנחנו גם חיינו בעולם. כן, כן, אבל מי סיפר לך? מה סיפר? הרדיו סיפר לי. שמעתם ברדיו. וברור. כן, כן. מה? ואז מה ההורים אמרו, אתה זוכר? מה? ופתאום יש לנו מדינה ונרשמים ועולים, והנה יש לך את זה גם. את הפספורט הבאתי לך. רגע. הנה. רגע, תפתח אז לנו. מה, הם לא נתנו לי מה? לא, תפתח לנו. מי נתן לך את זה? למה לא נפתח? כן. זה מאוקטובר 50. זה אוקטובר 50 כשנרשמתם. כן, כן, רשום. כן, כן, נרשמתם לעלות, והבית שהיה של סבא, הבית כן. שהיה של סבא, סבא הצליח למכור אותו? לא הצלחנו למכור, לא הספקנו למכור. השארנו ובאנו. כן, את הכל השאר. הנה, זה אוקטובר 50, ופה, שכבר הגענו לשדה תעופה לוד. הנה. 17 למאי 51. מה עשיתם מהרגע שביקשתם, מ-1950 עד 1951? לא עשינו כלום. לא עשיתם. אותו חיכיתם. דבר, עבדנו וזהו, כל אחד עד שהגיע התור שלו. כן, הרי הנה יש פה מספר. 22,714, את רואה? כן. אז כל אחד הגיע למספר שלו. כאן זה המספר. כן. זה היה המספר שלכם. זה המספר בשביל לעלות. כן. אז זהו, עד שחיכינו עד שהגיע המספר. עם מי עליתם? אנחנו עלינו משפחה 6 ילדים, אבא ואמא. זהו, אז היינו מתאספים בבית הכנסת. בבית הכנסת מסעודה שם טוב.
מסעוד השם טוב על שם כן, אישה? מסעוד השם טוב, בית הכנסת מסעוד השם טוב. כן. היינו יום, יומיים קודם, ומהקהילה היו מביאים לנו אוכל, כי כבר עזבנו הכל. כן. וכל 100-150, לא יודע כמה זה היה מטוס לוקח, הביאו אותנו לשדה תעופה. מה עם סבא וסבתא? סבא, סבתא, דודים, באו איתכם? רק סבתא היה לי. סבא וסבתא של אמא, מצד אמא כבר נפטרו שם הקבורים, וסבא מצד אבא גם כן נפטר שם. רק סבתא הייתה. והיא באה אז היא איתכם? עלתה עם הדוד שלי, היא לא עלתה איתנו. כן. אז חיכיתם שם חצי שנה? בבית כנסת חיכיתם חצי שנה? לא, מה פתאום? יום, יומיים קודם, הרי חיכינו עד שהגיע התור, בינתיים הכל. כן, כן. ברגע שהודיעו לנו ביום זה וזה, אתם צריכים להיות בבית הכנסת ומתכוננים לעלייה, כן. מסרנו את המפתחות ובזה נגמר הסיפור. למי מסרתם? את המפתחות של החנות, הרי החנות, אמרתי לך, שזה היה שם החנות מישהו. הייתה מוזכרת. כן. אז מסרנו לבעל הבית, שלום, שלום, זהו. הבית שלכם הבית נשאר, זהו. נשאר. כן. והחפצים, הרכוש? לא, רכוש מכרנו, מה שמכרנו, כן. השארנו את הבית ריק. זהו, לא היה לי מי למסור. אתה זוכר את רגע העלייה? כן, אני זוכר. תספר לנו. מה שהיה היה? פה? איך זה היה לעלות? כן. עלינו ארצה ובאנו ישר ללוד. לשדה תעופה. אלה שבאו לפנינו, הם הורידו אותם קודם בקפריסין. כן. ואחרי זה עוד פעם טיסה לפה. כן. ואחרי זה התחילו, לא יודע מה עשו, איזה קומבינציה עשו, הביאו אותנו ישר, אנחנו ללוד. כן. מלוד לעתלית, כן. בית עולים, מבית עולים כן. בעתלית לפרדס חנה. כן. למעברה? לא, פרדס חנה זה גם בית עולים. בית עולים? כן. ואני נשארנו בפרדס חנה עד 8/8. אז כבר הלכנו, באנו, ראינו איפה כדאי, איפה שם, אחרי זה למעברה. כן. כן, היינו במעברה של נחלת יהודה. בראשון לציון? נחלת יהודה בראשון? כן, ליד, כן. האחים שלי עד עכשיו בראשון. כן, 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 אני גרתי במעברה עד שנת 59, כן. ומה-59 באתי לפה לשיכון. נתנו לנו, שהתחילו לנו שיכונים וזהו. כן. וזה מתגלגל עד היום. מה אתה זוכר לטובה במיוחד מהעלייה? לא שומע. משהו טוב שאתה זוכר במיוחד מהעלייה. מה אני זוכר? משהו טוב. אני זוכר את הילדות. לא, משהו טוב מיוחד לא היה. לא היה. לא. היה קשה? זה היה קשה, אבל הסתדרנו. מה היה הכי קשה? כי אני אגיד לך, כי לא היה עבודה. והיינו זרוקים באוהל. כן. וגשם כן. אני מקשיבה. ואחרי זה בצריף. זהו, אז עד סוף 59. אז זה היה קשה. זה היה קשה, אבל אחר כך לאט לאט כבר התרגלנו גם לזה. הרי כל בן אדם לכל דבר מתרגל. כן. לזה התרגלנו. ההורים שלך שמחו שהם באו לפה? תראי, זה שעלינו ארצה, יש לנו מדינה. כן. אבל כשבאנו לפה וראינו החיים קשים, זה לא היה כל כך משמח. אבל לאט לאט גם הם התרגלו וזהו. הרגשתם אפליה? הרגשתם אפליה? איפה? פה בישראל. אני כן. כן. אני כן. תן לי דוגמה. אני הרגשתי, אני עבדתי במפעל של חרושת חמר לבניין. המפעל הזה שייך לסולל בונה. כן. ועבדתי שם משנת 57
עד 63. המפעל הזה בראשון. כן. היום המקום הזה זה האולם גן הורדים היום. כן. אני עבדתי שם עד 63. הייתי אמור להתקדם, שראו את הכישרון שלי. כן. וראו שאני בן אדם אחראי והייתי אמור להתקדם, כן. לעלות בדרגה בואי נגיד. ופתאום המפעל עבר לנס ציונה. כשהמפעל עבר לנס ציונה מול המכון הביולוגי. כן. ואמרו לי שם אתה תהיה אחראי וזה, ופתאום אני מקבל מכתב פיטורין. למה? אתה לא מקומי. אמרתי, עכשיו אתם מרגישים שאני לא מקומי? כשרציתם אותי, אתם הבאתם אותי, שילמתם לי נסיעות. מה מתברר? ששמו בן אדם שהוא מדבר יידיש, לא כמוני. למה זהו, אמרתי, הבנתי, תהיו בריאים. וואו. וגם בעוד מקום, אני גם לא רוצה להביא את השמות, כי עדיין הם חיים. זה כן, אני הרגשתי את האפליה. כן. כן. אתה מרגיש שמשהו השתנה מאז? לא, עד עכשיו, מאז כבר אין לי עניין. אין לך ציפיות? לא, אין לי, זהו. אבל זה שיש שחור ולבן, יש. יש. היה. היום אני כבר לא צריך את אף אחד. כן. שיעשה לי טובה אם אני שחור או אני לבן. כן. זהו. וככה, עם כל מה שקורה היום, אתה מרגיש מופתע? מה זה? שבאנו, ראית חדשות בערבית. כן. זה מפתיע אותך מה שאתה רואה? לא, זה לא מפתיע אותי מה שהערבים עושים. סליחה, לא מפתיע אותי. אם אסד מסוגל לזרוק חביות חומר נפץ על העם שלו, אז מה זה להרוג אנשים בבארי? כן. זה כלום. כן, אני לא מתפלא. כן. מוניר, לסיום, איזה מסר חשוב לך להעביר לכל מי ששומע אותך עכשיו? לכל מי שצופה בנו? מה, צריכים להיות אופטימיים ונקווה לטוב. אמן. תודה רבה. זהו. תודה רבה. מתפללים לחיילים ולחטופים. כן, אמן. כן. תודה רבה. אני לא מתפלא היום על מה שעושים הערבים, כי אני מכיר אותם די טוב. כן, נכון, אם הם חברים עם אנשים זה משהו אחר. זה לא שייך אחד לשני. כן, אבל אם הם שונאים, הם מסוגלים לשחוט בן אדם וגם לשתות את הדם שלו. כן, כן. כן? אני לא מתפלא. הם לא כמונו.